מסכת מכות דף כף א', וחייב על הראש שתיים, אדם שמקיף את פאת ראשו, דהיינו שמגלח את השיער שנמצא ברקותיו, חייב שתיים, מכיוון שיש שתי רקות לאדם, אחת בצד ימין ואחת בצד שמאל. מח ורב ששת בן פרקי רישא, רב ששת הראה לתלמידים שלו היכן נמצאים המקומות האלה ליד האוזניים. ועל הזקן שתיים מכאן ושתיים מכאן ואחת מלמטה, אדם שמשחית את פאת זקנו, הוא חייב שתיים מכאן ושתיים מכאן ואחת מלמטה, דהיינו שהוא חייב על חמישה מקומות, שזה חמש מלכויות. כל מלכות זה 39, 39 כפול 5. ויש מחלוקת בדיוק איפה אותם חמישה מקומות. מח ורב ששת בן פרקי דקנה, הראה לתלמידים שלו בדיוק איפה המקום הזה בזקן. רבי אליעזר אומר, אם נטלן כולן כאחד, חייב רק אחת, וחולק על חכמים שאמרו שחייב חמש מלכויות. למה? כסבר חד לב הוא, זה לב אחד. למדנו במשנה, ואינו חייב עד שיתלנו בתר. תר זה סכין גילוח. אינם לא יגלחו. יכול אפילו גילחו במספריים יהיה חייב. מי אמר דווקא סכין גילוח? תלמוד לומר לא תשחית. רבי אליעזר אומר, אפילו לקטוע במלקט וראיתני חייב. שואלת הגמרא, מה נפשך? אי גמיר גזרה שווה, את הגזרה שווה שאמרנו מקודם שלומדים את ישראל מכהנים, ליבה את הר. לפי הגזרה שווה יהיה חייב רק על תר. היא לא גמיר גזרה שווה, אם הוא לא לומד את הלימוד הזה, אז מספריים נעמי, גם על מספריים יהיה חייב. מבארת הגמרא, לעולם גמיר גזרה שווה. אז אם ככה, למה חייב על מלקט וראיתני? וכסבר הננה מגילוח עבדה. מבארה שהיא השחטתן עושה גילוח. כלומר, גילוח מקריה דדרך לגלח בהם. וכעת אנחנו מתחילים משנה חדשה. הכותב כתובת קעקה. אדם שכתב כתובת קעקה, כבר נראה בדיוק איך מדובר, כתב ולא קעקע. דהיינו, אומר הרש"י, איי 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 איי. מה הוא עושה? כותב תחילה על בשרו בסם או בסיקרה, ואחר כך מקעקע בשר במחט או בסכין, ונכנס הצבע בין האור לבשר, ונראה בו כל הימים, ואסור לכתוב שום כתיבה בעולם על בשרו בעניין זה, שכך גזרת הכתוב. אז אם אדם כתב ולא קעקע בבשרו, או קעקע ולא כתב, דהיינו שהוא לא שם את הסיקרה שאמר לנו רש"י, אינו חייב עד שיכתוב ויקעקע בדיו ובכחול ובכל דבר שהוא רושם. רבי שמעון בן יהודה משום רבי שמעון אומר, אינו חייב עד שיכתוב את השם. מה הכוונה עד שיכתוב את השם? אומר רש"י, מפרש בגמרא דשם עבודת כוכבים כאמר. אז רק אז הוא יהיה חייב, שנאמר וכתובת קעקע לא תיתנו בכם, אני השם. ועד כאן המשנה. אומרת הגמרא, אמר לרבה חברי דרבה לרבה שי, עד דיכתוב אני השם ממש, האם צריך לכתוב את המילים אני השם? אמר ללא, כדתנה בר כפרה, אינו חייב עד שיכתוב שם עבודת כוכבים, שנאמר, וכתובת קעקע לא תיתנו בכם, אני השם. מה המילים אני השם? אני השם ולא אחר, בא להפוקי עבודת כוכבים. אמר רב מלכיה, אמר רב עדה בר אהבה, אסור לו לאדם שייתן אפר מקלה על גבי מכתו. יש לאדם מכה,
ובשרו פתוח, והוא שם שם אפר מקלה, אסור, למה? מפני שנראית ככתובת קעקע. אמר רב נחמן ברי דרביקה, שיפוד, שפחות וגומות רב מלכיו, בלורית, אפר מקלה וגבינה רב מלכיה. מה אומר לנו כאן רב נחמן ברי דרביקה? יש פה כמה סוגיות, ובואו נראה. שיפוד, הכוונה לסוגיית שיפוד, בפרק אין צדים, שיפוד שצלו בו בשר, אסור לטלטלו. ושמה יש לנו התייחסות של רב מלכיו לסוגיה. ושפחות, זה משנה בפרק אף על פי בכתובות. רבי אליעזר אומר, אפילו הכניסה לו 100 שפחות, אפילו שאישה מכניסה לבעלה כל כך הרבה שפחות, חייבת לעסוק בצמר כדי שלא תחטא. וסוגיית גומות, מה זה סוגיית גומות? בנידה בבא סימן. רב חלבו אמר, רב הונה שתי שערות שאמרו, צריך שיהיה בעיקרן גומות, ושם מדובר לעניין סימני גדלות. אז אומר לנו רב נחמן דרביקה, בסוגיית שיפוד, בסוגיית שפחות, בסוגיית גומות, יש לנו התייחסות של רב מלכיו לסוגיה. אבל בסוגיית בלורית, מה זה סוגיית בלורית? בפרק אין מעמידים בעבודה זרה, תנו רבנן, עובד כוכבים המסתפר מישראל, אותו ישראל שהוא הספר, אסור לו להשאיר לגוי בלורית, מכיוון שהם היו עושים את הבלורית בשביל עבודה זרה. ואפר מקלה זה הסוגיה שלנו, מה שראינו מקודם. אמר רב מלכי, אסור לו לאדם שייתן אפר מקלה על גבי מקטור. למה? כי זה נראה ככתובת קעקע. ועוד סוגיה, גבינה. מה זה סוגיית גבינה? באין מעמידים, דקטנה במשנה וגבינות בית און יקי, הכוונה שם מדובר על גבינות גויים שאסורות כי הם שמים שם שומן של דבר אחר. אז אם ככה, אומר לנו כאן רב נחמן ברי דרביקה, סוגיית שיפוט, סוגיית שפחות, סוגיית גומות, יש לנו התייחסות של רב מלכיו, אבל סוגיית בלורית, סוגיית אפר מקלה, שזה אצלנו, וסוגיית גבינה רב מלכיה, יש התייחסות של רב מלכיה. רב פאפה אמר, מתניתין ומתניתה, משנה וברייתה זה רב מלכיה. אבל השמעת את השמועות של האמוראים, זה רב מלכיו וסימנך. איך תזכור שעל המשניות דיבר רב מלכיה? מכיוון שמתניתה מלכתה, וזה מזכיר את רב מלכיה. מה פירוש מתניתה מלכתה? הכוונה שהמשנה היא כמו מלך. אומר רש"י, משניות וברייתות עיקר הם. איי איי איי, מהי ביניי? ומה רב פאפה בא לומר לי? יש מחלוקת בין מה שאמר רב פאפה לבין מה שאמר רב נחמן ברי דרביקה. איקה ביניי הוא שפחות. הרי רב נחמן ברי דרביקה אמר ששפחות יש לי שם את דעת רב מלכיו. אבל שפחות זה משנה. ואמרנו שמשניות, מי הוא זה שדיבר על המשניות בסוגיות האלה שהזכרנו? רב מלכיה. אז ממילא רב פאפה בא לחלוק שבסוגיית שפחות, שם הדעה מוזכרת, זה לא רב מלכיו, אלא רב מלכיה. רב ביבי בר אביי קפיד, אפילו הריבדה דקוסליטה, מבאר רש"י, ריבדה זה מכה. קוסליטה כלי שמקיז בו. דהיינו, אפילו על פצע כל כך קטן להניח אפר מקלה, הוא החמיר והקפיד. רב אשי אמר, כל מקום שיש שם מכה, אז ממילא מכתו מוכיח עליו ומותר, כי אנשים רואים שזה לא בשביל כתובת קעקע. וכעת אנחנו מתחילים משנה חדשה. נזיר שהיה שותה יין כל היום. לנזיר אסור לשתות יין? אין חייב אלא אחת. אמרו לו, אל תשתה, אל תשתה והוא שותה. אז יש לו התראה לכל פעם שהוא שותה. חייב על כל אחת ואחת. ואותו דבר, אם היה מטמא למתים, ולנזיר אסור להיטמא למת. אז אם היה מטמא למתים כל היום, אינו חייב אלא אחת, מכיוון שמה שהכל זה פעולה אחת, כי זה תחת התראה אחת. אבל אמרו לו, אל תטמא, אל תטמא והוא מתאמה, יש לו על כל פעם התראה, חייב על כל אחת ואחת.
ואותו דבר על גילוח, היה מגלח כל היום, אינו חייב אלא אחת. אמרו לו, אל תגלח, אל תגלח, והוא מגלח, חייב על כל אחת ואחת. ממשיכה המשנה, היה לבוש בכליים. על מי מדובר פה? אומר רש"י, אחד מן השוק ולא נזיר. פה מדובר על ישראל רגיל. היה לבוש בכליים כל היום, אינו חייב אלא אחת. אמרו לו, אל תלבש, אל תלבש, והוא פושט ולובש, חייב על כל אחת ואחת. יש חורש תלם אחד, לוקח את המחרשה וחורש תלם, וחייב עליו משום שמונה לוין. איך יכול להיות? בואו נראה. החורש בשור וחמור, והרי אסור לחרוש בשור וחמור, וזה כבר איסור אחד, והם מוקדשים. מה הכוונה והם מוקדשים? אומר רש"י בגמרא, מוקילה בבכור, בכור שור ופטר חמור. יש לנו דין של בכור. בהמה טהורה שמולידה ולד ראשון, הוולד הזה מוגדר כבכור, שהאימורים קרבים על גבי המזבח, והבשר נאכל לכהנים. ויש לנו בהמת מאה אחת שיש לה גם דין של בכור, מחמור, לא שמקריבים אותו על גבי המזבח, אלא שפודים אותו בסה ונותנים את הסה לכהן בתורת חולין. אז ממילא, מכיוון שכאן מדובר בבכור ואסור לעבוד בבכור, אז הוא חייב גם על השור וגם על החמור. אז הנה עוד שני איסורים, יש לי כבר ג' איסורים. וכלאיים בכרם, הרי כתוב לא תזרע כרמך כלאיים, אז זה כבר איסור רביעי. ובשביעית אסור לעבוד בשביעית, ויום טוב אסור לעבוד ביום טוב, זה כבר איסור שישי. וכהן ונזיר בבית הטומאה, ולכהן שהוא נזיר אסור להיטמא. אומרת המשנה, חנניה בן חכינאי אומר, אף הלובש כליים. למה אתה אומר שחייב רק משום שמונה להבין? יש לי עוד אפשרות לחייב אותו אם הוא לבש בגד של כליים, שעת נז. אמרו לו, אינו מן השם. מבאר רש"י, אינו השם, אינו לב זה נלקט עליו משום חרישה, אלא משום לבישה. דהיינו, אנחנו מחפשים לבים שהוא חייב בגלל מעשה החרישה, ופה הלבישה לא קשורה למעשה החרישה. אמר להם, אף הנזיר לא הוא השם. אומר רש"י, אף נזיר, מה שאמרנו מקודם, נזיר וכהן בבית הטומאה, אינו השם, אין לב שלא בא עליו משום חרישה, אלא משום כניסה שנכנס למקום טומאה, זה לא קשור לחרישה, לעצם מעשה החרישה. אומרת הגמרא, אמר רב ביבי, אמר רב יוסי, פושט ולובש, לובש ממש. מה שאמרנו, שכאשר הוא פושט ולובש מתחייב אחד, ועוד הפעם פושט ולובש מתחייב עוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד הפעם, האם צריך לפשוט את הבגד ממש, את אותו בגד שיש לו כלאיים, או אפילו מכניס ומוציא בית יד ונקלי שלו? או שמספיק שמשהו רק מוציא את השרבול, את היד מהשרבול, אפילו שהבגד עדיין עליו. מח ורבח אברי דרביקה, היולה והפוקה, הכוונה ממש, שמוריד את החולצה ממש. רבשי אומר, אפילו איי, אפילו לא שעה, אלא כדי לפשוט וללבוש חייב. הוא חולק. אומר, לא צריך להוריד את החולצה ממש, אלא אפילו שעה פרק זמן שהוא יכול להוריד את החולצה ולהחזיר אותה, יהיה חייב. למדנו במשנה, יש חורש תלם אחד, וחייב עליו משום שמונה לוין. אומרת הגמרא, אמר רבי ינאי, בחבורה נמנו וגמרו. מה זה החבורה? מבאר רש"י, איי, נראה לי יום אספה. או יום ועד היה להם שקוראים חבורה. אז בחבורה נמנו וגמרו, החופה בכלאיים לוקה. הכוונה, מי שמכסה באפר מקום שיש כלאיים, לוקה משום זורע. אמר להם רבי יוחנן, לאו משנתנו איזו? הרי זה בדיוק כמו שראינו במשנה, יש חורש תלם אחד וחייב עליו משום שמונה לוין. מה? החורש בשור וחמור ומוקדשים וכלאיים בכרם. שימו לב, כלאיים. היי חורש דמחייב משום כלאיים, איך היא משכחת לה? איך מדובר? הוא חרש, הזיז את האפר על הכלאיים.
אז לאו דמיכסה בעד דאזיל, הכוונה שהוא בעצם חופה, מכסה באפר, מוסיף אפר לכלאים. אז הנה זה בדיוק המשנה שלנו, שלא כן. אמר לי, אומר רבי ינאי, אילב דדלאי לך חספה ממשכחת מרגניתה תותה. מבאר רש"י, אילב דאמר לך, אם לא הייתי אומר את העניין הזה שהחופה בכלאיים לוקה, הווה אמרת, חורש דמחייב בכלאיים, מה שלמדנו במשנה, לא משום זורע, אלא משום מקיים. דשוויק ולא עקר לו, שאפילו שהוא לא עוקר הוא מתחייב. פה אנחנו רואים שהוא בא ללמד אותנו שלמה מתחייב בגלל זורע. אומרת הגמרא, אמר לריש לקיש לרבי יוחנן, אילב דקילסך גברא רבה, אלמלא שרבי ינאי היה משבח אותך, הווה אמינא, הייתי אומר, מתניתין מני רבי עקיבאי. דאמר, המקיים כלאיים לוקה, ועל עצם הקיום שהוא לא עקר את הכלאיים ממקומם, כבר לוקה. מהי רבי עקיבא, דתניא, מנקש והמחפה בכלאיים לוקה. אז הנה, אנחנו רואים שצריך לנקש. למה? כי ככה הוא כאילו זורע את הכלאיים, הוא עוזר להם לגדול. אבל רבי עקיבא אומר, אף המקיים. מהי טעמה דרבי עקיבא, תניא, שדך לא תזרע כלאיים. אין לי אלא זורע, מקיים מניין? תלמוד לומר, נאמר בתורה, בהמתך לא תרביע כלאיים, שדך לא תזרע כלאיים. איך לומדים מכאן? אומר רש"י, יאי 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 יאי, ושמעינן לאחי, כלאיים שדך לא. דאקרינן להם מפשטה, עוקרים את פשט הפסוק לדרשה. דאבא מצי למכתב בהמתך כלאיים לא תרביע, ומדי סמיך כלאיים לשדה, שמאמינה לאחי יודעתה, שמה שכלאיים שדך לא, הכוונה שאפילו כלאיים לא יהיה לך בשדה, אל תקיים את הכלאיים. אמר לאולה לרב נחמן, וליל כנעמי משום זורע ביום טוב, הרי הוא זרע ביום טוב. אמר לתנה ושיער, נכון, יכול ללקוט גם מזה, אבל התנה לא אמר את כל האפשרויות שאפשר להתחייב. התנה נקט חלק מהאפשרויות. אמר לתנה קטנה שמונה, ואת אמר תנה ושיער, מה כתוב אצלנו במשנה? וחייב עליו משום שמונה, משמע דווקא שמונה, וזהו. אז איך אתה אומר שיש עוד אפשרויות להתחייב? אמר רבה, יש חילוק מלאכות בשבת, בשבת יש לנו אבות מלאכות. ואדם שיעשה כמה אבות מלאכות יתחייב על כל אב מלאכה. ואין חילוק מלאכות ביום טוב. הכוונה אומרה שאם עשה 2 ו-3 מלאכות בלם אחד, או עשה מלאכה שיש בה 2, אינו חייב אלא אחת. כי אין חילוק מלאכות ביום טוב. רק בשבת אני אומר שיהיה חייב על כל אחת ואחת בהתראה אחת. אוי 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 אוי, אז אם ככה, מה שאלנו? שאלנו שיתחייב גם משום זורע ביום טוב. התשובה היא, מכיוון שהוא כבר התחייב על החרישה ביום טוב, הוא לא התחייב משום זורע ביום טוב. אמר לעדתה, מה הכוונה עדתה? זאת, דהיינו שזה תירוץ מצוין. הייתי והבאיה, עכשיו, אין חילוק מלאכות ביום טוב, איך אתה אומר כזה דבר? ואתנן, למדנו. המבשל גיד בחלב. גיד הנשה בישל אותו עם חלב. ומתי זה היה? ביום טוב. ואכלו, מה דינו? לוקה 5, לוקה משום אוכל גיד, אסור לאכול את גיד הנשה, ולוקה משום מבשל ביום טוב שלא לצורך, כי פה זה שלא לצורך אכילה, כי אסור לאכול את הגיד, ולוקה משום מבשל גיד בחלב, כי זה בשר וחלב, ולוקה משום אוכל בשר וחלב, כי יש איסור לבשל בשר וחלב, ויש איסור לאכול בשר וחלב, ולוקה משום הבערה. אז אם ככה, יש לי כמה? יש לי כאן לוקה 5, יש לי כאן 5 מלכויות. ואם איתה, אם כמו שאתה אומר שאין חילוק מלאכות ביום טוב, משום עברה לא מחייב, אל תחייב אותו משום עברה, דהי חייב למשום בישולו, הוא כבר התחייב על הבישול ביום טוב, אז למה התחייב משום עברה ביום טוב?
מתרצת הגמרא, הפיק הבערה, תוציא, באמת לא חייב משום הבערה. ואיל גיד הנשה של נבלה, מדובר שאותו גיד נשה היה של בהמת נבלה, ואומר רש"י דלוקף משום נבלה שאכל. שואלת הגמרא, ואתני רבי חייא לוקה שתיים על אכילתו, שתיים מהמלכויות זה על עצם האכילה, ושלוש מהמלכויות זה על בישולו, זה על הבישול שהוא בישל. ואם איתאים, כמו שאתה אומר, שמה שמדובר בגיד הנשה של נבלה, שלוש על אכילתו הוא דחייב, אז נמצא שהאיסור נבלה זה לא בגלל הבישול, זה בגלל האכילה. אז יש לי פה שלוש מלכויות בגלל האכילה, ואמרנו שיש רק שתיים. אלא אפי כברה, תוציא. לא מדובר שחייב בגלל העברה ביום טוב. ואיל עצי אשרה, מדובר שהוא בישל על ידי שהוא הבעיר עצי אשרה. ואשרה זה עבודה זרה, והזרה תמח, ולא ידבק בידך וגומר. אמר לרבה חברי דרבה לרבה שי, וליל כנמי משום לא תביא איתו אבה אל ביתך, הוא הביא עבודה זרה אל ביתו. אלא חבמי עסקינן כגון שבישלו בעצי קדש. מדובר לא בעצי אשרה, אלא בישל בעצי קדש. ועזרתם מאחה, ואשריהם תשרפון באש, זה מדובר על עבודה זרה, לא תעשון כן להשם אלוקיכם. דהיינו שאסור, אסור להדליק עצי קדש, לבאר אותם מן העולם. ועד כאן דף כף א' במסכת מכות.